מומחית בדיני צבא, שלום לך, תודה רבה שבאת. בוקר טוב, טל, מה שלומך? אני בסדר, תספרי לנו קצת על העריקים מבחינת הפריסה באוכלוסייה. זהו, אז באמת... יכולה למקם את האירוע הזה? כן, אז באמת אנחנו שומעים על המבצע הזה, ואנחנו מבינים שרוב העריקים והמשתמטים להם ניתנת ההזדמנות להתייצב עכשיו, ובעצם רובם מהמגזר החרדי, אבל לא רק. בעצם מדובר על כ-14,000 חרדים ומשתמטים, עריקים ומשתמטים, שרובם, כמו שאמרתי, חרדים, שבעצם נעדרים מהשירות תקופות מאוד מאוד ארוכות, וצריך להבין את המשמעות של המבצע הזה. חלקם בעצם מועמדים לעונשי מאסר מאוד מאוד ארוכים, ולכן המבצע הזה מאוד מאוד משמעותי. צריך להבין שזה באמת כחלק מהאכיפה של צה"ל והניסיון למלא את שורות הצבא. כולנו מכירים שאנחנו מתמודדים עם מחסור כוח אדם מאוד מאוד חמור, כך שמצד אחד יש פה באמת אפשרות להימנע ממאסר ארוך לאותם עריקים ומשתמטים, אבל מהצד השני אני צופה המשך מגמת החמרת ענישה. דווקא החמרה? אני רואה, אז זהו, אז באמת אני צופה שמהצד השני, מי שרוצה לבוא ולשרת, אז צה"ל בא ונותן את האפשרות להימנע מאותו עונש מאסר, אבל מי שיבחר שלא לשרת, אני כן צופה שצה"ל יבוא ויחמיר את הענישה, בדיוק כמו שהמגמה התחילה ב7 לאוקטובר. שצה"ל בעצם מנסה להקדים תרופה למכה, בסוף צה"ל לא ערוך לקלוט כל כך הרבה עריקים בסדרי גודל כאלה, מדובר על עשרות אלפים, מאות אלפים, אם אני לא טועה. נכון, יכול להיות, וצה"ל מתמודד עם קשיים. מהצד השני, צה"ל גם לא ערוך לקלוט אותם ככלואים, ולכן אנחנו בעצם מדברים על חלופה אחרת של לקלוט אותם לשורות הצבא, ואני יודעת שהצבא כן נערך עם זה וכן מנסה להתכונן לאותם כמויות, ואנחנו צפויים ב4 ימים הקרובים לראות הרבה מתייצבים, ככה מהערכה שלי. כן, יצא לך לדבר עם כאלה מתוקף תפקידך כמישהי שמלווה אנשים שמתמודדים עם האירוע הצבאי, שאומרים, אנחנו רוצים להתגייס, אבל אנחנו מסומנים כעריקים, ולכן אנחנו ניכנס לכלא ומעדיפים פשוט לדלג על האירוע הזה. הצעד הזה שצה"ל עושה כלפיהם, זה יגרום להם לבוא ולהתגייס? ממש ככה, טל. אני יכולה להגיד לך שבחודש האחרון דיברתי עם עשרות חרדים, ומה שאני שומעת מהם זה שחלקם כן רוצים לבוא ולהשתלב בשירות, אבל הם חוששים מזה שבעצם חלק מההתייצבות שלהם בצבא צריכה לעבור דרך הכלא. ממילא מדובר על אנשים שקשה להם לבוא ולהשתלב, וכשהם שומעים שהם צריכים לעבור דרך אותו כלא, זה משהו שמרתיע אותם, ובעצם הם נמנעים, והמבצע הזה נותן להם פה הזדמנות באמת לוותר על הכלא הזה, ובאמת לבוא ולהשתלב. ואת אותם קולות את שומעת גם בקרב משתמטים שהם לא חרדים? או עריקים פחות. אני יכולה לומר שאני שומעת את החשש הזה הרבה יותר מאנשים חרדים, וחבר'ה חרדים שחוששים מהנושא הזה של הכלא, כי כמו שאמרתי, הם ממילא חוששים מהמערכת הצבאית. חבר'ה חילונים, יש להם יותר חברים שמכירים את המערכת הצבאית, פחות חוששים, ולכן המבצע הזה, לדעתי האישית, מאוד מאוד מתאים דווקא לאותם חרדים ששמעתי את הקולות שלהם בחודש האחרון, באמת מאותו חשש. מעניין. עורכת הדין קטי אוסטרין, מומחית בדיני צבא.